חלום שלום, כתבה ריקי זקן. חברות טובה ושלום, אפשר יחד לחלום. חלום גדול, חלום צבעוני. ושם בחלום, אתה ואני, חיים אחד לצד השני. חולקים שטח, חולקים פלח. בשפה אחת אומרים שלום לנצח. חלום גדול, חלום משותף. ושם בחלום אתה לי שותף. אתה לי חבר, אף כי שנינו הגענו ממקום אחר. שנינו החולמים חלום צבעוני. ושם בחלום אתה ואני. חיים בשלום, אחד לצד השני.